יש כאן חברים מכל העולם. בקימאמה אנחנו מאוד מאוד משתדלים להעצים כל חניך שאנחנו באים איתו במגע, לתת לו במה, לתת לו לאפשר להביע את הכישרונות שלו החוצה וגם לגלות כישורים חדשים. It's very fun here and I make a lot of new friends. I come back because it's so much fun.